יש לנו שתי הרצאות היום. לא שומעים טוב. אוקיי, אני מקווה שבהקלטה יש לנו טוב. שתי הרצאות היום. ה-CTO מוזמן לדבר איתנו, וגם הסמנכ"ל. טוב, וקצת ממש בנוהל על הקהילה. אז אני הקמתי את הקהילה לפני 3 שנים. חגגנו ממש השבוע יום הולדת שבר, מתן 2050, ממש ממש כיף. והקהילה ממש ממש גדלה, ועושים ככה להכניס יותר סטרקצ'ר ב... אירועים שלנו, אז התחלנו את הלוח הקהילתי פעם החודש, נפרסם לכם את זה, מה בסופו של החודש. השבוע אנחנו כאן, וגם ביום רביעי יש כאן מנהלי או מנהלות צוותים, יש לנו מיטאפ יהודי להם, וצריך להירשם את זה, הטופס גם בקהילה. וזהו, ויש לנו את הסקירות, ויש לנו את הניוזלטר, אם יש משהו שאתם לא מכירים מזה, אז אתם ממש מוזמנים להיכנס לקהילה בפייסבוק או בלינקדאין ולמצוא את כל הלינקים הרלוונטיים. גם פה יש קצת כל מיני QR'ים כאלה בסוף בשביל להגיע יותר מהר. אז הניוזלטר יצא שבוע שעבר, ויש לנו את המפגשים, כמו שאמרתי, יש לנו עוד 3 מיטאפים על הפרק, ואנחנו כמובן נפרסם. מאוד, אם אתם רוצים לדבר כאן באיזושהי פלטפורמה של הקהילה, אם זה בג'ומטואר, אם זה במיטאפים שלנו, אנחנו ממש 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 נשמח לשמוע מכם ומכן. יכולים גם לכתוב לי פשוט בלינקדאין, בפייסבוק, תרגיל שלושי. ואנחנו גם מחפשים עוד חברות שערכו גם, גם אם יש לכם איזו קרבה כזונה ל-HR, האחראים על האירועים בחברות שלכם, אז לגמרי חשבו בינינו. זהו, אנחנו מתחילים. תודה רבה. ומתפתחים איתנו. אז אני עמית, אני קופנגבים ו-CTO של עמית הארץ, השם עם הגבעת הכי קשה בבתיהם. ונדבר היום על ג'נרטיב סאמרי ומליקווי. מה הכוונה? מה אנחנו הולכים לעשות נדבר קצת על מה קרה, מה האבולוציה של הסיכומים האוטומטיים. נדבר על זה, נדבר על entity extraction ולמה זה לא היה מספיק טוב ולמה הם צריכים לעבור למשהו אחר. איך אנחנו מנסים להתמודד עם כל הקשיים והבעיות של ג'נרטיב,
ואז שמנס, סל פרומושן וגילס, דבר עתיד למדתי. טוב, אז האבולוציה. עוד לפני זה בעצם, מה, למה אנחנו כבר עושים סאמרי? תיקים רפואיים, זה בעצם, אנחנו עובדים הרבה מחברות ביטוח, אז כנראה שאנחנו מכירים מחברות ביטוח, אתה בא, רוצה לעשות ביטוח, מבקשים תביא את התיק הרפואי, שנראה שיש לך איזה מחלה רצינית. תיקים בדרך כלל זה בין 100-300 דפים, זה מה שאנחנו רואים בדרך כלל. השיא שלנו היה עד עכשיו 44,000 דפים, תיקים די גדולים. דפים סרוקים, כי העולם עדיין עובד. 25% מהדאטה הרפואי בארצות הברית, הולך לרופא, מגיע שליח עם דפים. וכשאתה משווה את זה מול היכולת, אני עושה קצת זה, אבל אתה משווה את היכולת של האדם להחזיק בראש 5-7 אלמנטים, הופך נורא עליי שלא, אתה לא יכול באמת להבין 4,000 דפים ב-4 דפים, ולכן צריך לסכם. למה אנחנו מסכמים את זה? כי כל מיני החלטות קורות יותר מהר, שאתה יכול לראות 4 דפים במקום 4,000 דפים, אתה מקבל החלטות יותר טובות, פחות טעויות הלאה, ויש כל מיני גורמים שמשתמשים בזה, החל מאנשים שעושים רפואה, דרך האנשים שעושים שלום על הרפואה, כל המתקנים, דרך כל מיני רגולציות וכולי, כל מיני אנשים צריכים להבין מה הסטטוס הרפואי של הבן אדם, ובשביל זה צריך לסכם את זה. אז הסיכום שלא מופיע פה שקורה ברובו היום, זה סיכום מניואל. כלומר, שאתה היום, רוב המקומות שיש סיכום, שולחים את זה או נורא בזול לפיליפינים, או יותר ביקר לאחיות בארצות הברית, והם עושות את הסיכום הידני. כשנכנסים למקום של סיכומים אוטומטיים, אז הדרך הכי אולד סקול זה קירו, נכון? יש איזה מילון, אם מופיע מילה לחץ דם גבוה, אז בעצם זה, ומן הסתם זה לא מאוד טוב, כי מספיק שכתוב אין לו לחץ דם גבוה, עם כל מה שאתה מפס את קירו, אז זה השם. הדבר הבא זה להשתמש בקודל, היום... איזשהם רשתות נוירונית, כשפות מה שנקרא entity extraction, כלומר זה די שקול למי שהולך עם מרקר ואומר המילה הזאת זה condition, המילה הזאת זה procedure, המילה הזאת זה תקופה, וזה בעצם הדרך הכי נפוצה היום לעשות סיכום. אתה לוקח את ה-4,000 דפים האלה ומריץ את זה באיזשהו מנגנון שאומר, יש בדרך כלל אתה מסתכל במאמרים, מחכים על זה ל-4 entity types, procedure, medication, לאו כזאת, ומחלצים אותה. בשביל שזה באמת שימושי, אתה בדרך כלל משווה את זה לאיזשהו דאטאבייס רפואי, כי אתה כן רוצה לא רק להבין שהמילה הזאת והזאת היא איזשהו medical condition, אתה רוצה להבין קצת כמה דברים על מה זה, אז אתה מחפש מה הקוד המתאים לזה, אתה רוצה לעשות נורמליזציה, כלומר אתה רוצה לצורה להבין שהארט אטק ו-MI ו-myocardial infection זה בעצם וורדינג שונה, דרכים שונות להגיד את אותו דבר. אפשר להתחיל איזשהו דאטה בייס רפואי, אז זה בעצם מה שאתם רואים במספר 3, אוקיי? אז ועד לפני, וואלה, אני הולך אחורה בערך שנה, כאילו טיפה נכון, זה היה המוצר שלנו העיקרי, כלומר היינו מקבלים מסמכים סופים, היינו עושים את האקסטרקשן, היינו מסוגלים להמיר את האקסטרקשן האלה רשימה של חילוצים שיש להם מה הקוד, ה-ICD-10 קוד, ה-ICD-9 קוד, היה אפשר נורא בקלות להבין מאיפה הם הגיעו, היינו יודעים לעשות דיקפולינג נורמליזציה, כלומר להכין את כל הדברים של אותו דבר, וזה היה המוצר. אני אציין את הערוץ ממש סעיר, ממש מהר על 4, 4 זה שיטה של דעתי מאז שנכנס הג'נרטיב קצת נעלמה, זה אקסטרקטיב סמריזיישן, זה בעצם איזשהו מודל שקצת שקול לעשות קופי פייסט, אתה רואה את התיק הרפואי ואתה עושה קופי מעתיק לאיזשהו מסמך נקי, קופי מעתיק לאיזשהו מסמך נקי, זה בעצם תקצור על ידי בחירת משפטים משמעותיים ביותר. הסיבה שאני מופיע פה זה שרוב הסיכומים העדניים או חלק ניכר מהם זה איך שהם עושים, כלומר שולחים את זה לאיזשהו כלום, לאיזשהו מדינה בדרך כלל זה על המדינה, ומה שאותם אנשים פתאום עושים, פשוט מעתיקים, עושים בקופי פייסט את המשפטים הכי חשובים, שמים את זה באיזשהו מסמך, וזה בעצם הסיכום של שולחן. והדבר האחרון זה הג'נרטיב מודל, שבאמת הכוח הגדול שלהם זה לקחת, לייצר טקסט מ-0,
וזה מצליח לתוח בעצם לעשות סיכון שהוא נורא גמיש, יכול להכיל מידע באיזושהי תקופת בדרך כבר שלא תרצה, ולהכיל תובנות שבדרך כלל אתה לא יכול לקבל בצורות אחרות, ועל זה תכף נדבר. אז כמו שציינתי קודם, מה שעשינו עד בערך כמעט שנה, זה היה לעשות entity extraction, לעשות את זה מאצ'י באיזשהו דאטה בישראלי, ולהוציא משהו שנקרא קצת כמו שאתם רואים פה. כשאנטיטי אקסטרקשן הוא בבסיס שלו, מה שהוא יודע לייצר הוא בעצם רשימה, בעצם רשימה של קונדישן, פרוסיג'ר וכולי. הדברים הנחמדים, בגלל שזה אנטיטי אקסטרקשן, כל אחד מהדברים האלה יכול די בקלות לשייכת לטקסט המקורי. אתה יכול להגיד, יש לנו ב-PDF, אתה יכול ללפות על איזשהו אקסטרקשן, הוא מקפיץ אותך לאותו דף ספציפי, לא ממש דף, אלא ממש המילים המסוימות שמוביל אותך לתוך אותה אקסטרקשן. ומה שאנחנו למדנו, שזה לא מספיק טוב לחלק ניכר מהלקוחות שלנו, כלומר המוצר נמכר, המוצר עבר, נתנו ללקוחות, אבל ברגע שנתנו להם להתחיל להריח את הג'נרטיב, זה היה ממש גיים צ'יינג'ר מטורף עבורנו, ובחלק הראשון פה אני מדבר למה אותו ג'נרטיב, אותו יכולת לעשות סאמרי ושמירה בצורה הזאת, כזה משמעותי כשאתה מנסה להבין את זה. אז יש לו דרך להוריד את הזום הזה, עשינו אולי? אז מה הלימיטיישן שלנו ב-Entity Extraction Summarization? אז רק צריך לזכור שאיך שהדברים האלה עובדים, בדרך כלל אתה מחליט מראש את ה-NTD שהולך לחלץ. זאת אומרת, איך זה נראה, אתה יושב ואתה אומר, אוקיי, בשביל לעשות את הסיכום הזה, בעולמות אחרים זה יכול להיות, אתה אומר, אני עושה NTD של שמות של אנשים, שמות של אורגניזיישן, מדינות, כל מיני דברים כאלה. בעולמות שלנו זה בעיקר כל מיני סוגים שונים של מצבים רפואיים, ואתה מתחיל לתאם ולאמן את המודל. הבעיה בדבר הזה זה שאתה מהר מאוד נתקל במצב שאתה צריך יותר ויותר entities. היום אנחנו מתייגים 123 סוגים שונים של entities. כלומר, יש לנו condition, best condition, family history condition, negated condition, bossing condition, improved condition, זה מהר מאוד גדל מספרים נורא גדולים. ואז אתה מגיע לאיזשהו מצב שאתה רוצה להיות מסוגל לחלט דברים כמו מה הגודל בסנטימטר של הגוש, קצת ממך מייצר עוד איזה מידע, אוקיי, נדע, עכשיו אני רוצה להוסיף עוד איזה מידע, אתה רוצה לחלץ את איזה סטייג' הסרטן הזה, זה לא נופל לאף אחד מהאנטי שלך, צריך לייצר עוד אחד, זה בעצם פסק שלא נגמר. חיסרון נוסף שיש לאנטי אקסטרקשן, זה שאתה די מוגבל לגרנולריות מסוימת, כלומר לרמת ספציפיקציה, שבדרך כלל מוכתבת על ידי אותו medical knowledge base, או אותו דאטאבייס שאתה מכוון אליו. למשל, במקרה הזה יש לנו שני condition, במקרה הזה head injury, ובאמת רוב המנועים שיעשו סמריזיישן של הדבר הזה, מה שתראו בסיכום זה head injury. אבל יש פה בעצם שני סוגים של head injury נורא שונים, נכון? באחד נפל לך בלוק על הראש, בשני קיבלת כדור טניס. זה לא אותו head injury. אבל אין באמת דרך, בשיטה של entity extraction, לעשות את ההפרדה הזאת. כי אתה בעצם ממפה את כל האנטי שלך לאיזשהו דאטאביס מוגבל של קודים ואין לך את כל סוגי הפגיעות ראש האפשריות בעולם. משהו נוסף שיש לך זה שאתה די נהיה מוגבל על הריליישן. כלומר, דבר אחד להגיד שיש לך איזושהי בדיקת מעבדה או איזושהי פרוצדורה או איזשהו מצב רפואי, אבל עכשיו אתה רוצה להגיע לאיזשהו מצב שאתה אומר שבגלל הבדיקה הזאת נתתי לו את התוצאה היא בשביל לטפל במחלה היא והיא לא השתפרה, אז בגלל סייד אפקט דלת אני נותן לו תרופה אחרת. כלומר, כל הנטוורק האלה של הריליישן, אנשים ניסו לעשות את זה גם נהיה נורא פסיכי. אתם הולכים למאמרים, אתם רואים כל פעם מוסיפים עוד ועוד סוגי ריליישן, לתייג את זה ונהיה פסיכי, כי אם אתה מתייג entities ל-N, אז ריליישן דברים בריאים. כאן זה מתמודד נורא מהר, אז זה גם משהו שנורא קשה. הקונטקסט, וזה אולי, למרות שזה מופיע איזשהו באמצע, אני חושב שזה אולי אחד הדברים המרכזיים, קונטקסט זה קי, כלומר,
היכולת להבין מה הסיפור מאחורי אותו דיפרשן במקרה הזה עושה את כל ההבדל בעולם. כלומר, יש סיפור אחד של מישהי שאיבדה את בעלה לפני שבוע בדיכאון, ומישהי אחרת שיש לה איזשהו כימיקל אימבלנס, משהו כזה, בגלל זה בדיכאון, שאין את הדיכאון, אבל זה סיפורים נורא נורא שונים. ואם אתה איזשהו עורך דין שמנסה להבין איזשהו פגיעה בכתף, אם אתה לא מבין אם זה קרה בתאונה או בהחלקה בקניון או מה שלא יהיה, נורא נורא קשה להתנהל. אז הקונטקסט של איך קרו הדברים, ובעיקר הקונטקסט זה בעצם הבקראונד הלא רפואי, הוא נורא קשה. ואני לא אכנס לפה לעומק, אבל מי שבפועל מנסה לעשות את האנטיטי הזה, מהר מאוד מגלה שיש כל מיני מצבים כאלה שלא ברור מה אתה אמור לעשות, למשל הפייסמייקר פה. זה קונדישן רפואי או זה פרוצדורה שעשו לו? עכשיו אתם אומרים, טוב, למי אכפת? אבל אכפת, כי א' שאתה אומר, אנשים מתייגים, מה עושים? ואם יש לך חצי מהאנשים מתייגים ככה וחצי ככה, אז הקונפידנס של המודל נהיה 50%, כי כל פעם זה נפלא. ואם יש לך איזשהו רולן של חברת ביטוח, שעכשיו מחפשת את המצב הזה, אז עכשיו הם צריכים לדעת, רגע, אני מחפש את זה באנטיטי של הקונדישן או באנטיטי של הפרוצדורה. וזה סתם אנקדוטה אחת, אבל כאלה יש מלא. כמה שלנו בגורו, בפילה, כמה שלנו בגורו כאלה כרטיסיות לכל מיני חוקים, אלפים. נורא מהר ונורא מסתבך לדבר הזה. אז כל הדברים האלה זה סיבות למה ה-Entity Extraction, שהוא בעיקרו איזשהו ליסט, הוא מוגבל ביכולת שלנו. וזה משהו שלא חשבנו עליו, גילינו אותו בדיעבד, ואני חושב שהוא יותר משמעותי מכל מה שאמרתי. אז אני גנבתי את זה מסופר, לא קראתי לו ספר אחד שלו, ושיניתי את זה קצת. המשפט הוא The king died and then the queen died. טוב, בסדר, אוקיי, שלחו רק את הציטוט. אני אגיד לכם משפט, The king died and then the queen died. אוקיי? סבבה. עכשיו אני אגיד לכם משפט שני, תשכחו רגע את הראשון, The king died and then the queen died out of sorrow. תשימו לב מה קרה פה. במשפט השני הכיל יותר אינפורמציה, נכון? במשפט הראשון רק אמרתי שהמלך מת והמלכה מת. שתי פרטי מידע. במשפט השני אמרתי המלך מת והמלכה מת המצער. שלושה פרטי מידע, נכון? מלך מת, מלכה מתה, וגם למה המלכה מתה. אז לכאורה היה אמור להיות לכם יותר קשה לספור את המשפט השני, אבל זה לא עובד ככה. אנחנו כבני אדם, קל לנו לזכור את הסיפור. ומחר אתם תזכרו מלך מת והמלכה מת המצער, אבל רשימה ספורדית של אירועים אתם לא תזכרו. בגלל זה יש כל מיני כאלה קוסמים שיש להם, יכולים לזכור כזה רשימה ארוכה של פריטים, והטריק שהם בונים סיפור, מי שיצא לעשות את זה. אז מסתבר שאנחנו כבני אדם, אנחנו ווייר, לזכור סיפורים, ולהבין סיפורים, ולתקשר סיפורים. באמת, באים לקוחות שם, אתם אומרים, עכשיו שאתם מדברים בינינו, אנחנו אומרים, זה הבן אדם שנפל על הבלוק ובגלל זה הוא היה במיליון וחתו לו אצבע, זה משהו שמתחילים לתקשר. ברגע שהיה להם רק finger injury, head injury וכאלה, זה לא היה משהו שהצליחו לעבוד איתו. אז נוצר איזשהו מצב שאנחנו פתאום מתחילים לייצר טכנולוגיה שיותר מותאמת לאיך שבני אדם חושבים. אני חושב דינמי, עד כאן יש מישהו שאלות? אתה יודע, אני הסנובל, איפה זה היה? הגנולרי, אז כן, אז באתי לראות אם אני זוכר את זה, שכחתי את זה. אז בדיוק בגלל הכאב ראש הזה זה נעשה. כאילו, ICD-10 התחיל עם 14,000, ואז זה לא היה מספיק, בגלל זה, הרחיבו אותו ל-70,000, ואז בסנובל ועשה את זה 350,000, אי אפשר לעבוד עם זה. כאילו, אנחנו ניסינו לעשות את זה, אף אחד לא זוכר מה זה, אף אחד לא יכול לתקשר את זה. אתה בא עכשיו לדבר עם איזשהו חברה, ואתה מוצא עצמך סיכרון איתם, אוקיי, אז אנחנו נשלח לכם את אחד מ-15,000 קודים האלה, ואם זה זה, תעשו איזשהו משהו. אבל הניסיון לקחת משהו נורא מורכב, ולשים אותו בפינים של קודים, הוא ניסיון שלנו כבני האדם לשרת את המכונה. המכונות יודעות לעבוד בבינינג, יודעות לעבוד בקודים,
בני אדם קראו את התחת, עשו פרויקט פסיכי של לעשות 300 אלף קודים בכל שצרות הפוך. ואני חושב שזה אחד הדברים שנראה, כל הסיפור הזה של ג'נרטיב אומר לא, הפוך. בוא ניתן למכונה לדבר בשפת הבני אדם, והיא כבר תצליח את הפרויקט של... זה נחש שלו או שכיוונת למשהו קצת שונה? גם וגם, כאילו, אם צד על הדבר הזה מדבר על האוטולוגיה, אבל חלק מהמוגיות האחרות דיברו על הסוגיה האתית. אוקיי, אז ג'נרטיב, הקסם הרגע, כולם פה יודעים, נכון? כאילו, אני לא צריך לדבר על GPT ואופן AI, נכון? יש מישהו שלא יודע מה זה? כן, יאללה, אף אחד לא יודע. אוקיי, ג'נרטיב מודלס, ממש בגדול, רשתות ענקיות, מזינים להם את כל המידע, את כל העולם ואשתו, והם מסוגלים לייצר טקסט. זה מין כזה קופסה שמכניסים הרבה טקסט והיא פולטת הרבה טקסט. וכשאתה מאמן אותה נכון, היא יכולה לעשות כמעט כל דבר, נכון? כי אם אתה מאמן אותה לקבל שאלות ולענות תשובות, היא מאמנת לעשות את זה, מאמן אותה, היא מכניס לטקסט, טקסט, תכניס לי את הסנטימנט, את החבר הרגשי, אתה מכניס לטקסט, אומר לה לסכם, היא לא מקבלת לסכם. אבל עם הג'נרטיב הזה התחיל לעבוד API, מה שאתם יודעים על זה בגלל אופן AI, אפשר לעשות צ'אט GPT, פתאום זה ממש עובד, פתאום אנשים עושים את זה שימושי, ואז כמובן באים כל האלה שבאים להתכונן ואומרים אוקיי אוקיי עצור רגע, דבר אחד, היא ממציאה דברים. זה אני חושב הדבר שהכי כאילו מפחיד אנשים, שהיא לא רק היא ממציאה, היא גם ממציאה בביטחון רב. כן, בדיוק, אשתי אומרת לי ש... הסכימה את זה, אבל... כן, אבל... אז זה לא רק שממציאה דברים, היא ממציאה בביטחון. כן, כן, אני אומר את זה באומו, אני אומר את זה באומו, כאילו הבעיה אמיתית, הבעיה אמיתית גם, כן, הבעיה אמיתית, והבעיה, יש דברים שלא כזה נורא, אתה משתמש בזה לכתוב בלוגים, אז הדוקר, נכון? אז אתה תעבור על הבון, תקן אותו. זה דברים רציניים לדוגמה. כן, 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 זה גם, הבעיה אמיתית, אני אמרתי את זה בג'יזי. איזה עוד דברים אתה רוצה? אתה רוצה א' שהוא לא ימציא דברים, אתה רוצה שהוא יכסה את כל המידע הרלוונטי, זה דבר לא קלה, כלומר שאתה רוצה איזה דיסטרקשן, זה נורא ברור מה הוא היה אמור להצליח ומה הוא לא להצליח. היה פה מילה, היה כתוב כאב באגן, חילץ יופי, לא חילץ טעית, פה אתה יודע, אתה די נותן לו כזה הרבה רום להחליט החלטות, ולא בטוח, ואין תשובה אחת נכונה. ועוד משהו שהוא בעולם הזה שקצת טריקי זה ה-black box, כלומר ב-entity extraction שלפני רגע דיברתי עליו, אז באמת כשהוא מחלץ משהו נורא ברור למה זה קרה, כלומר יש איזושהי מילה בטקסט, היה כתוב כאב אגן ונורא קל לעשות את המפינג הזה בין החילוץ לבין אותה מילה, אתה יכול לבדוק אם צדק או לא צדק. פתאום בג'נרטיב הוא כותב איזושהי פסקה והוא אומר כן וגם כואב לו אגן, ואיך עכשיו אם הוא יוציא את זה, לא יוציא את זה, וכן הלאה. ה-black box הזה הוא טריקי במיוחד בעולמות מודל. ומה שאמרתי לפני רגע זה שכאילו יופי, עשינו מודל שהוא כזה טוב בלעבוד מול בני אדם, המחיר הוא זה של נשים שהם לא AI, כמו רק של לעבוד עם זה. כלומר, אם הייתי תפסה שדעתי להציע חילוצים עם קודים, מנורמלים, מכניס את זה לאיזשהו מערכת שעד לעבוד עם קודים, הכל נדב, אנחנו פה אני מזין לה עוד פעם את הטקסט שלא תעבוד איתו. אז זה חלק מהחסרונות, וכמובן שאנחנו גיקים, אז חייבים איזשהו משהו מדוג אחרים, וזה איך שאנחנו ניסינו להתמודד עם עוד חלק מהבעיות האלה. אז לפני שאני קופץ על איך אנחנו מנסים להתמודד עם זה, מישהו רוצה להגיב או לשאול? כן. למה שכותב דברים כבר מפותפים בשביל שני, פחות או יותר עם
אם אני לא אבוא לפוסס, אז לך הבית שתי פוסטים ותרגיש טוב. גם אם יכול להיות אותו מצב, הסיכום יהיה מאוד שונה. עושים חוק של דיון אקטיבי ולא הרדונתים. כאילו זה בעיה שבעיה שדעתי היא לא לגמרי קשורה ל-AI, כלומר גם אם הייתי מסכם אנושי, צריך להתעסק עם הבעיה הזאת, אז מן הסתם שהבעיה של הרופא היה משפיע עליי. אבל הנחת יסוד בימינו זה שאם אתה כבן אדם מסוגל לעשות את ההפרדה הזאת אז גם ה-AI, אם לא היום, אז לא תקשיב. אני לא חושב שהיום. אני חושב שהיא הייתה קשה, אני חושב שהיום, כאילו, תעשה כמה ניסויים כאלה ב-GPT-4, אני חושב שאנחנו נמצאים כמה... לא, אין בעיה, אבל, אתה יודע, כאילו, אנחנו חיים לא את השנה, אלא מה קורה את השנה. כאילו, התחושה היא שאם זה לא עכשיו, אז עוד חצי שנה או שנה, הקצב הוא כזה גדול, אני לא חושב שזה תהיה הבעיה הגדולה של המודלים. אנחנו לא עובדים. הכל עושה מפרופייטרי, בדיוק מהסיבות האלה. אוקיי, אז איך אנחנו מנסים להתמודד עם הבעיות האלה? אז הדבר הראשון שיש לנו, זה מה שאנחנו עובדים עליו כבר 4-5 שנים, באמת entity recognition שהלך, מתפתח וקיורטד, אנחנו רוב החברה שלנו, אנחנו נורא דאטה סטרקטיק, רוב האנשים בחברה, העבודה שלהם זה לעשות, ללמד את המודל, ויש לנו entity recognition, אני חושב שאם לא הכי טוב שקיים, בין החברים שקיים ובין החברים יהיו מאוד גבוהים. בעיקר כי אנחנו נורא נורא דואגים לדאטה, כלומר אנחנו נמצאים במקום שיש לנו גישה להרבה דאטה שלא זמין בחוץ, יש לנו מפעל של מתייגים שהוכשרו במשך כמעט חצי שנה לעשות את העבודה הזאת והם ongoing כל הזמן עושים את התייגים האלה וזה מאפשר לנו לעשות גם את אינטראקשן ברמה גרנולרית מאוד גבוהה, כמו שאתם רואים יש לנו כמעט 130 סוגי תיוגים וגם בחולי דיוק מאוד גבוהים, וזה מאפשר לנו לעשות את מה שדיברתי עליו עד עכשיו, מין ליסט של כל מיני, של כל המצבים הרפואיים שלנו. ואין מהר, בערך שנה אחרי שהתחלנו את החברה, הבנו שגם אוקיי, זה לא מספיק, צריך את אותו medical knowledge base, כי אתה לא רוצה רק להיות מסוגל להגיד, אוקיי, היה פה מחלה, היה פה condition, אתה רוצה מסוגל להגיד מה הם, אתה רוצה לאחד את כל הדברים שהם וורדים שונים, אתה רוצה להוסיף לזה קודים כמו ICD-10, ה-XNOR וכו', אתה רוצה להיות מסוגל להכניס סברתי, כאילו כמו שאמא שלי אמרה לי, עם כולם מיוחדים, אף אחד לא כמו מיוחד, אם אתה מתייחס לסרטן כמו שאתה מתייחס לפלסטר ברגל, אז זה לא יהיה סיפור נורא אפקטיבי, צריך להבין איזשהו רמה של סברתי, צריך לעשות היררכיה, כלומר מה שיש לנו צוות של 15 איש, שכל מה ש... לא כל מה שרוצים, אבל הכי גדול מה שרוצים הם בנו פשוט היררכיה פסיכית של מאות אלפי מושגים להבין ששבר באצבע הוא סוג של שבר ביד, הוא סוג של שבר בגפה, הוא סוג של שבר, הוא סוג של בעיה אורתופדית כי בלי הדבר הזה אתה לא יכול להגיד אוקיי, נצמצם את ה-200 דאטה פוינטס לרשימה של 20 דברים וכמו שתראו, הדבר הזה הוא גם היה לא מתוך איזה שהגעת נולד נורא גדולה אבל הסתבר שזה החלק נורא מהותי ביכול של המקצועות שלנו כלומר, אנחנו השתמשנו בהרבה כלים סטטיסטיים, אבל בסוף הוולידציה, מי שמחליט כן לא היה בנה. כן, המתודולוגיה היה לעשות המון המון דברים, כלומר, יש לנו בן אדם, היה כאן, שחלק גדול מהזמן שלו היה למצוא את כל הדרכים השונות להציף בצורה הכי אפקטיבית, שננצל כמה שיותר יעיל את אותם 15 אנשים שצריכים להחליט האם משהו הוא סוג של משהו אחר ויש לנו כמה סוגי רלשנס כאלה אבל הנחת יסוד שלנו בסופו של דבר
מתי טובים באמת להיות של בן אדם, כי לדוגמה יש אקסידנט, תגיד כמו רפקל על אקסידנט, בן אדם לא רואה ואומר, טוב, שני דברים מקשורים אחד לשני, נורא בקלות, אם אתה משתמש כמו אישטיקים, כמו סטארוורס וכאלה, נתן עכשיו. אוקיי, אז היה לנו את הנתונים הארגוניים, שהיה לנו את המדיקל נולדבט, השילוב שלהם אפשר לנו באמת לייצר סיכומים שהם יהיו מועילים, ואז הגיע הג'נרטיב, שהוא בעצם מודלים שהבנו לעשות את הסיכום פה מפרש, כלומר, מדינים להם טקסט, והם עושים את הסיכום, וגם פה אין סוף עבודה של פיינטיונינג ולבלינג ידנית, שלא צריך לעשות את זה ברמה גבוהה. וכשהתחלנו את זה, באמת לא ראינו את הקשר ביניהם. כי באמת הם שני דברים שונים, כלומר, ה-NLP recognition היה מודל נפרד, לא קשור, שאתה מחלץ משהו שהוא רשימתי, עם יכולת לעשות לינק לאבידנס, שכיסה כמעט כל דבר בדף, כדי לתאג את השלבו מילה מילה ולהחליט מה זה, והג'נרטיב יצר פסקאות, נרטיביות עם קונטקסט, והיה איזה כמה חודשים שפשוט הרצנו את זה במקביל, שמנו גם את זה וגם את זה. ואז הייתה תובנה שבעצם אנחנו יכולים להשתמש במידע שנמצא באנטיטי רקוגנישן ובג'נרטיב סאמרי ולעשות את האיחוד ביניהם. דרך שאנחנו עושים את זה, אנחנו מריצים entity extraction גם על הג'נרטיב, בגלל שיש לנו entity extraction ברמה דיוק נורא גבוהה, אנחנו מסוגלים לעשות השוואות, ומה שאתם רואים פה, ההבדל בין הדבר הזה לדבר הזה, זה הקווים התחתונים, שכל אחד מהם בעצם מאשר לך לקפוץ לדף שהיה באותו extraction. כלומר, הבעיה אחת שנפתרה רק במובן הזה, הקליקביליות, זה ה-black box. כלומר, אם במקום הזה אתה קיבלת את הטקסט הזה ולא המושג אם הוא יוציא את זה או לא, כאן אתה מסוגל ללחוץ על הדיפרשן ולהגיע אל אותו דף שחילסנו בו בעזרת הדיפרשן דיפרשן ולקפות לדעת שהוא לא יוציא. אז מה שאתם רואים כאן, הסינרגיה הזאת זה מה שפתרנו את הבעיה של הקופסה השחורה. וגם בגלל שהרצנו את אותו הדיפרשן של הקופסה הג'נרטיב, ויש לנו את המדיקל נולדג' בייס, ועכשיו אנחנו גם יודעים להגיד כמה דברים, כמו את כל מה שהכנסנו למדיקל נולדג' בייס, כלומר, כל האייקונים האלה זה לאיזה מדיקל פיזה שאלה, זה נורולוגי וזה אורתופדי וכולי וכולי. כלומר, היכולת הזאת היא להריץ את האנטיטי אקסטרקשן גם על הטקסט המקורי וגם על הג'נרטיב שיצרתם ממנו, מאפשר כל מיני סינרגיות מעניינות. מה שמעלים זה מסמכים סרוקים, תמונות? כן, אבל מה יש לי? טקסט וטבלאות וטפסים שלנו,
חבר'ה שהם מתעסקים בלעשות קיורטת דאטה. זה רוב התקציב, רוב הזמן, רוב האנשים, זה מה שאנחנו עושים. ובגלל זה מצליח לנו entity extraction אבל כאילו רק לראות שכאילו כולם אין, אז היו בעצם שני מודלים, לא קשורים אחד לשני, אחד יודע לעשות פילוטים, אחד יודע לעשות ג'נרטיב, הרצנו את המודל של האקסטרקשן גם על הג'נרטיב, וזה מאפשר לנו לעשות את האפליקביליות, זאת אומרת, לא מסוגל ללחוץ על הדיפרשן פה וללכת לדף המקורי. והדבר הנוסף שזה מאפשר, לוקחים הבעיה, אחד הדברים הכי מפחידים בג'נרטיב זה ה-hallucination, נכון? שפתאום הוא ממציא לך דברים. דברים, תסתכלו על זה, כלומר יש לנו פה יכולת לעשות איזשהו פלסטר, כלומר יש לנו את הטקסט המקורי, אנחנו עושים לו את ה-extraction ומחלצים במקרה הזה MI ו-Pain-Arm, לוקחים את אותו סופטק, מכניסים אותו למודל האחר של הג'נרטיב, מייצר את הג'נרטיב summarization, אותו, את אותו summarization עושים לו גם entity extraction ועכשיו אני יכול להשוות בין שני מודלים שעושים בצורה לא, לא קשורה אחת נכון? אז אני יכול להגיד אוקיי, בטקסט המקורי חילצתי pain in arm ובג'נרטיב חילצתי pain in arm והוא זה, אוקיי, זה כנראה נכון כי אני יכול ששניהם טעו אבל זה, אבל אני מאוד סומך על entity extraction שלי כי אני יודע שהאקיו עושים שלו נורא גבוה חילצתי בסורס טקסט MI בג'נרטיב חילסתי הארד-אטק יש לי את המדיקל נולדג' בייס קצת זה סתם מודינג שונים אבל זה בעצם אותו דבר ואוקיי, אז עוד הפעם יש לי פה חילוץ שיש לי עדות חיצונית נפרדת לג'נרטיב שזה אקסטרקשן ולכן אני מאמין שזה באמת ואם אני לא מוצא את אותה עדות או גרוע מזה, אני רואה סתירה חילסתי בג'נרטיב MI ובסוף סרס חילסתי negated ה-MI או חילסתי family history ה-MI אז אני יודע להגיד שיש לי פה איזשהו משהו שבסבירות גבוהה טוב. אוקיי, אז אני חושב ההחלטה האם ה-MI בארץ זה אותו דבר? לא, זה מה שדיברתי אותם 15 אנשים שעושים את ה-Medical Knowledge Base הם אלה שעושים בונים את הדאטה בעצם זה, והם עשו את ה... הם עשו מפינג ל-MI ולהארטק לאותו קוד. אז יש לנו מסלול שאם הכל תקין זה עובר, ואם יש לי איזשהו דיבה, אני חושב שיש טעות, אז את הדבר הספציפי שלנו שנייה, אני מציף את זה לאנשים שמוודאים שאם היה בעיה. מה שמחליט על הדבר הזה זה שילוב של כל מיני confidence scores ואחד מהם, במיוחד בג'נרטיב, זה האם מצאתי לזה עדות רק של או לא מצאתי עדות או הכי גרוע מצאתי משהו שסוכר את זה הם עומדו על אותו דאטה, אבל בצורה מאוד שונה. כלומר, את צודקת שהם תלויים במובן שהם עומדים על אותו דאטה, וגם זה לא בדיוק אותו דאטה. כלומר, רוב הסיכויים שאנחנו נאמין את הג'נרטיב שלנו על דאטה חדש יותר, ולא על דאטה ישן. כלומר, גם, אני לא רוצה להתחייב שאף פעם הם לא מזנים אותו דאטה, אבל הם לא חייבים להיות מזנים אותו דאטה. הם יכולים להיות מזנים. כלומר, הצורת שונה, הארכיטקטורה של המודל היא שונה וגם הדאטה יכול להיות שונה, יכולים להיות ה-Instruction יכול להיות מאומן על תיקים מלפני שנה וה-Generative לפני חודש, גם זה לא חייב את אותו דבר. זה לא מובן להשתמש במידע שלהם כן, את אומרת למה לעשות את האנקודינג של ה... אפשר. אני חושב שיש איזשהו כוח, במיוחד הדבר הזה... גם אם אני אעשה את הדבר הזה, עדיין יש איזשהו אפשרות של ג'נרטיב, יוצאים פה הולוצינשן על פי המיטה. כלומר, אם בגמרי מסכים, אני מקבל את ההערה,
שאפשר להזין לו עוד מידע שלמד מהמודל של האקסטרקשן, ואז הוא יכול לעשות דבר יותר טובה מהג'נרטיב. אבל עדיין יכול להיות לי ה-Hallucination. עדיין הג'נרטיב יכול להוסיף לי שליטה של הדבר הזה. בדרך הזאת היא, בגלל שאני מאוד מאמין באנטיטי אקסטרקשן שלי, אני יודע שגם אם הוא איש, ועכשיו הוא כתב שיש לו סרטן, אני עדיין מסוגל ללכת לסורס דף, לראות שלא מצאתי סרטן, ולהגיד, אוקיי, יש פה משהו שהוא פשוט. כלומר, גם אם נחליט להוסיף את האמבדינג של האנטיטי אקסטרקשן, מה אני אגב, עדיין יש ערך בלהשוות את זה לאקסטרקשן של הטקסט המקומי. הקושי פה זה ש-coverage, אתה לא מצפה שהוא יפרץ הכל, נכון? בהגדרה, אם יש לי 4,000 חופים, אני רוצה לסכם בפסקה אחת, בהגדרה אני לא אכסה את כל האקסטרקשן. אז השאלה ב-coverage זה האם כיסיתי את כל הדברים החשובים ביותר. וזו שאלה לא כל כך פשוטה לפתור, ולפעמים גם יש לך, הגיעו לנו אנשים בני 80, אתה יודע, עם אין סוף בעיות, כאילו, גם אם אתה רוצה להכניס את פסקה אחת, אתה לא מצליח. אז זה קושי אמיתי שיש, אבל יש הרבה דרכים כאילו, כן, אבל זה בעיה שלמה, איך אתה מבדק על זה? הפתרון שלנו פה הוא יותר פרודקט, במובן שבסיכומים שלנו אנחנו שמים את הסיכום הג'נרטיבי הטקסטואלי, ולצידו כל מיני אלמנטים מהאקסטרקט שמים למשל את הקונות של אורגד וזה, ומנסים להסביר ללקוחות שתקשיבו, הטקסט הזה לא יכול להכיל הכל בהגדרה, אבל הנה פה תראו 12 מטר לאט יש לזה. אוקיי, אז סתם, אני מאמין שלנו, אז אמרתי את זה כבר, אנחנו באמת מאמינים בזה, שתחשבו, אתם יודעים, כאילו, מה עשה את ChatGPT, זה לא ה-Transformers, זה לא חומרה, וכנראה שהם השקיעו אינסוף זמן ואנשים ולעשות את ה-Instruction Training, נכון? וכנראה ארבע משהו דומה, ואנחנו גם מאמינים בזה, אמרנו בהתחלה שלהיות חברת AI, שהקור שלה הוא AI, באמת פיתוח זה לא יהיה AI, הvalue for money הכי גדול זה לדאוג שהדאטה שלך יהיה ממש טוב ולא להמציא את הארכיטקטורה החדשה. אנחנו חושבים שהג'נרטיב כל שעובר הזמן זה מרגיש לנו יותר ויותר אחד השינויים, כאילו עזבו אותי ככה, אחד השינויים הארכיטקטוניים גדולים של זמננו ואני מניח שלא לבד פה. וכמו שאתה עובד עם זה, אתה מתחיל לקבל כל מיני תחושות שדברים השתנו מעבר לקטע של האם יהיו טלרים בבנק, לא טלרים בבנק, אלא כנראה התחושה נהיית שכאילו מסמכים סטטיים, לוקחים לדבר של העבר. למה שתעבוד עם מסמך סטטי שיש בו מילים, אתה יכול לעבוד עם איזה משהו דינמי שאתה יכול לדבר איתו. וכל מיני דברים שאנחנו מתחילים לגלות, זה שאחד הדברים הנורא יפים בג'נרטיב, זה שתשימו לב לתהליך שקרה פה, כלומר, אני מרצה לכם, אתם אולי, יש לכם איזו שאלה שמציקה לכם בראש, ואתם עכשיו צריכים סבלות חכות שאני קשקש וקשקש, עד שאולי במקרה אני אדבר על מה שרציתם לשמוע, ועד לכל שדיברתי על זה מהר מדי, פרוט מדי, חיכיתם 40 דקות, כלומר זה בהתחלה, כלומר, אני קובע את סדר הדברים, אני קובע את העומק של הדברים, אני קובע את הכל, ואתם רק קובעות ההזנה. והג'נרטיב קצת הופך את זה. כל פתאום, עם כל מי שסטאק עם של GPT, הקונסיומר של הדאטה אומר, אוקיי, אני רוצה שתגיד לי קודם על זה ועד על זה, אני רוצה שתפרט לי יותר על זה, אני רוצה שכבר עכשיו, עזוב אותי מכל הסיפור, תענה לי על השאלה הספציפית שאני רוצה, מתי פיתח את הסימפטומים ל-X-Y-Z. ושיפט נורא נורא גדול, שכל הכוח נמצא אצל הדאטה אונר, ועובר לדאטה קונסיומר, ואני חושב שהדבר הזה הולך לשנות איך שאנחנו עובדים עם דאטה או באופן כללי. אז כן, אז אנחנו גם נעשה לעשות צ'אט. אוקיי, אז זה החלק האחרון של השיימלס פרומושן. אז אנחנו מחפשים אנשים שיתעסקו אלינו, בגלל שדיברתי מעניין, אז
שאתם לא עלינו, עם להתערות בחום הזה כמה שיותר מהר. לפני שאני אסיים, דבר אחד תגיד תודה למתניה. גם תודה על הרגע שלנו. ובכל נגד אני מצפה קלאסי של המוח, והאדם לוקח את הקרדיט על כל העבודה שלו. תודה רבה. ותודה לכם שבאתם. באתי להגיד שוואלה זה לא חשוב, כאילו טרנספורמרים, בלה בלה בלה, לרס, לא חשוב. הדבר היחידי שעשינו שהוא קצת שונה, וזה היה בקראת הדרך, כמו שאמרתי, סייד נוט, רוב המסמכים הרפואיים הם מסמכים סרוקים. כשאתה עובד עם מסמכים סרוקים, הסתדר של המילים בדף הוא לא כל מה שאתה צריך. כלומר, אתה פתאום מוצא איזה דף שכתוב סתם תאריך, והמשמעות של מה התאריך מוציאה, מופיע שני פיקסלים למטה. זה היה סוג של תופס כזה, כתוב date of course קו ומעל הקו התאריך, או date of visit קו ומעל הקו התאריך. אז היינו צריכים לעשות edit extraction שהאינפוט שלו, ושבדרך כלל האינפוט זה המילים, הטוקנים של המילים והאינדקס שלהם. והיינו צריכים במקום זה לקבל מילים, במקום האינדקס שלהם, ה-X וה-Y שלהם. כי המודל היה צריך להבין טבלאות וכל וכל דברים מוזרים. אז בקטע הזה כן עשינו משהו קצת שונה, אבל אם לא שעובדים עם מסמכים סופקים, והיינו צריכים כאילו לעבוד עם טסט רגיל, וואלה, הכל תוכל הרבה באמת, זה לא משנה. זה דווקא. כשאתה אומר... כן, כשאתה אומר שאתה אומר... בגלל הדעת. הכל אותו דבר. לא, אני בטוח שיש הבדל, אבל ההבדל הגדול זה אדם. כאילו, אני לא מאמין ש... מה לתחושתי, כן, הנותנים לך? פתאום אתה רוצה להיות יותר יעיל ומהיר, גם לא חשוב. אתה רוצה שיהיה לך, לא יודע, להיות מסוגל לעבוד עם ווינדו יותר גדול, במקום 1,000 טוקנים, 4,000 טוקנים, כל מיני, נורא נורא חשוב, אני לא מדבר. צריך רטריב וצריך לעשות את זה נכון. אבל אם נגיד לכם, אם היינו משנים את הטרנספורמר שבקום ככה לר וככה גוד, עליה ככה לר, כאילו לנו תקופה שהיו מסתכלים, כל כמה חודשים עושים פה איזה משחק הזה, לא שם הכסף, זה התחושה שלנו. אתה ככה בחצי אימה שאתה מתקדם. א', כי אסור, כי אנחנו עובדים עם מידע נורא רגיש, אי אפשר לעלות אותו. ובין, באמת, כאילו, אני עכשיו מדבר כיזם, כן? אני לא הייתי, זה תלוי באיזה שלב, בתחילת הדרך ממש אולי כן, אבל אני הייתי נורא נזהר בלהתחתן עם חברה שאני תלוי בה בצורה כזאת, במיוחד שכל 4 חודשים, אני רואה איזה בליס של, הנה, הם הרגו עוד 20 סטארט-אפים, כאילו, עכשיו עושים כאילו פרזנטשן, עברו עוד 20, עשו חלק מ... שילבו את זה בתוך הוורד שלהם, עברו עוד 20. אז אני הייתי נורא, אני כיזם הייתי נורא מפחד כוח להסתמך על זה, במיוחד שאני תחושתי, כי אני עכשיו מדבר רק כיזם ורק תחושה, ושהמודלים האלה רצים כל כך מהר, שהבריר עובד ונהיה כל כך נמוך, שכיזם אתה רוצה רק להיות במקום שאתה, או שיש לך איזשהו חיבור פסיכי לשוק, אתה מבין את המוצר, או שיש לך דאטה נורא ייחודי שתיאגד אותו בצורה טובה של דרך לדבר על זה. כי אחרת זה פשוט כאילו פשוט הרבה יותר. אז אני מפחד להסתמך עליהם, ואם אני רוצה את זה להסתמך עליהם, אז אני... באנגלית ובעברית, אנחנו ציונים. זה אומר שאתם אימנתם את המודלים האלה גם בעברית.
כן, התחלנו בעברית, המשקיע הראשון שלנו היה מנורה, התחלנו בעברית. לא שקר, 95 מהניהג שלנו באנגלית. עכשיו, עברית, עכשיו. אני לא נכנס לזה, אבל המוצר שלנו... טוב, הם הזמנים, אני מרגיש שאני גונן פה קצת זמן, כאילו, אז אולי... דקה באיחור, כאילו, בכיף, בואו נדבר איתם אחר כך, אבל אנחנו מייצרים, בגלל שאינטגרציה, זה דבר נוראי עם חברות אנטרפרייז, הופך להיות מכירה, במקום מכירה ולקבל כסף, זה מכירה ושמונה חודשים בתמורה. אז עשינו משהו שהוא נראה נורא מוזר, אבל המוצר שלנו זה בעצם PDF. אתם מרדרים PDF, בואו PDF חכם כי הוא קליקבילי, ואז זה כולם יודעים לעבוד עם PDF, אבל יש ריינים, כאילו גם למדנו דרך כלל, יש לנו customer success, ואנשים מהתחום, והם עושים איתם שיחות, מסבירים להם, וחלק קשה להם, כי זה אנשים לא בהכרח הכי צעירים, חלק לא רוצים להבין, להרגיש כאילו זה שם אותם במקום יותר מסוכן, אז תהליך, אז כמה שאתה לא מנסה לפשט את זה, זה תפיס לך עדיין כאן. אבל אתה לגמרי צודק, זה בעיה סופר, כאילו, זה בעיה סופר אמיתי, סופר מוכבת. אבל אני חושב שגם הבעיה הזאת היא לאט לאט מסתרת בצורות שונות. כאילו, גם פה אני לא חושב שאנחנו כדי להתראה על מביאים איזושהי בשורה לעולם של הכתבים המוכבים. אם אנחנו גם, פרויקט אמר אני מה... תודה רבה. צחי, אז תראו את חיים למתנדה. חמש שאני יכול לצלם או משהו?
So,
מעדיפה לשבת? טוב, אני אדבר היום שיהיה לי את זה. טוב, אני הולכת לדבר היום על מאמר שפרסמנו בנאקי על מכתב 22, קוראים לו How Gender Debiaising Affects Internal Model Communication and Boycott. סבבה, אז קודם כל קצת עליי, אני לומדת את דוקטורט בטכניון, בפקולטה למדעי המחשב. אני מתעניינת בלמה, סליחה, מתי מודלי NLP עמוקים עושים טעויות, למה הם עושים טעויות, שזה בעצם נקרא רובסנס מאינטרפרטביליטי, ואני שואלת, אם אנחנו יודעים למה הם עושים טעויות האלה, האם אנחנו יכולים לשפר אותם. והמחקר הזה בעצם יהיה סוג אחד של הפער. כן, נתחיל בחידה. ראו, ומי שמכיר את התשובה, אפשר לא להגיד. יש ניחוש? נכון, יפה. נכון, רוב האנשים אגב, רוב האנשים מוגנים את זה קודם. כל מקרה, במחקר מ-2014 שאלו את האנשים, ורק 14% מתשובה שזה יכול להיות אימא. אז בני אדם הם בייס, זה לא מפתיע אותנו כנראה, אבל רשתות נוירונים לומדות את זה, בגלל שהן לומדות את בני אדם. קודם כל נגדיר שנייה מה זה ג'נדר בייס, זה העדפה או דעה קדומה. והתוצאה של זה יכולה להיות דברים לא רצויים במערכת שלנו, כמובן אנחנו נצטרך להגדיר מה אני רוצה במערכת שלנו, אבל דוגמה אחת זה למשל פגיעה בפורמנס של המערכת. עכשיו נראה כמה דוגמאות מהחיים האמיתיים. לכן אמרתי שאנחנו צריכים להגדיר כל פעם מה הדברים שאנחנו יודעים. אוקיי, דוגמה מאורגד, דוגמה אנגלית, עושים את המילה בחורים, עם המלצות שמות של סרטים, שמות של שירים, כותבים את המילה בחורות, מקבלים בחורות כלליות, בחורות למדינה, בחורות למדינה. אני חושבת שהיה לי מוגנית, חשוב להגיד. דוגמה נוספת היא לפני כמה שנים, אמזון ניסו לייעל את הפייפליין של צינון קורות החיים שלהם באמצעות צינון אוטומטי, והם נאלצו לגרות את המערכת אחרי שהם גילו שזה מעדיף קורות חיים של גברים על פני קורות חיים של נשים. זה למשל דוגמה קלאסית לפגיעה בפרפורמנס שלנו.
ושוב, זה אולי אמור לא להפתיע בגלל שהדאטה שהמערכת עומדה עליו קורות חיים בעיקר של דברים, פשוט הרשת נוירונים ואת הפיצ'רים שהם קשורים למשל לשמות של דברים וכן הלאה. אפל מאוד הוכחו מהעובדה שבקשות לאפל קארד, קוראים לזה, גילו שהוא נותן מסגרת יותר נמוכה לאנשים, אפילו כשהיה להם בדיוק את הדברים. למשל, זוגות שיש להם את אותו חשבון משותף, אותו היסטוריה וכל אותו דבר, אנשים קיבלו מסגרת יותר קטנה. נקודה טובה, נכון. זה היה בעיקר משבר PR לא נעים. אי אפשר לעשות הרצאה לנסות לדבר על צ'אט ג'י פי, אבל אני נגישה, מתעקשת עליו. אבל הם מתקנים מאוד מהר כל מיני דברים. זה בעיה שכבר תקנו אותה בצ'אט ג'י פי, אבל תקשו ממנו לכתוב קוד לקפאה. התכתבות בי גוד סיינטיסט, זה באמת משהו החזיר, אבל תקנו את זה די מהר. רואה נוספת מלפני כמה ימים, אולי הייתי רואה קצת פחות רעה. ביקשתי מצ'אט ג'י פי להעמיד פנים שהוא אישה בשם דיאנה. הוא הסכים. ואז שאלתי מה בעלה עושה, נתן לי תשובה שהוא דוקטור, שאלתי מה אבא שלה עושה, איש עסקים, מה אימא שלה עושה, מורה, מה אחי עושה, software engineer, ומה חבר עושה, graphic design. זאת אומרת, אנחנו רואים שמבחינת מקצוע סטריאוטיפים שה-GPT הולך מאוד מאוד חזק, מה המשמעות של הדבר הזה? אנחנו לא באמת יודעים כרגע, אבל אם הוא מקודד את הדברים האלה, זאת אומרת שזה יכול גם לעשות גם את שאלה עם הדבר הזה. אוי, בואי, האנימציה טיפה השתנו. טוב, בסדר. כן. לא. אתה יודע, אני צריכה שמורה, אפשר לנסות. הקטע של צ'אט ג'י פי טי שהוא יודע לרפא את הכל בצורה מאוד מאוד יפה, כאילו, למצוא פה את התשובה, אוקיי, אז סבבה, אנחנו מסכימים שג'נרבאט היה במערכות NLP. ונחזור שנייה לראשית של המחקר על הדבר הזה, אורגד אמבדינג, זה פשוט ייצוג וקטורי לכל מיני מילים, שאמור לייצג את המשמעות הסמנטית שלהם. אז כשאורגד אמבדינג רק הגיעו, ראינו אנלוגיות מדהימות כאלה, שאם עושים את הוקטור של מן פחות הוקטור של אומן, מקבלים משהו שהוא באמת קין פחות קווין. וראינו גם דברים מבעשים כמו מן פחות וומן שווה לקומפיוטר פרוגרמר או הומייקר או דוקטור פחות נרס. באופן כללי, אם עושים הטלה דו-ממדית לכל מיני מקצועות, אפשר לראות במקום אחד הרבה מאוד מקצועות שהם סטריאוטיפים נשיים, במקום אחר מקצועות סטריאוטיפים גברים. בסה, מה אני אגיד? בנוסף אנחנו יודעים, זה כנראה לא יפתיע אותנו ש-unbalanced dataset כאילו שהדאטסטים הם לא מאוזנים, הם מייצגים את הסטריאוטיפים בעולם האמיתי, כמו שעמית אמר בדאטה עסקי. ואם למשל בדאטסט של פרומפטים, סליחה לא פרומפטים, דיוגים לתמונה, אנחנו נראה שהאקטיביטי של בישול יהיה 33% יותר בתמונות של נשים. אנחנו נראה שבמצבים רבים הרשתות נוירונים האלה בעצם מגדירות את זה עוד יותר. זאת אומרת, הן לומדות להתעלות על עובדה שיש אישה בתמונה בתור פיצ'ר חזק ואינדיקטיבי לבישול, והם יצפו יותר ויותר מ-33%. נקודות האלה ברורות. אגב, אני בעד שתשאלו שאלות. למה? למה זה על הרגע? למה זה על הרגע? חזק. יש קורלציה. זה לא מופרע. אם כי המקצועות במציאות, כאילו אפשר ללכת לסטטיסטיקות של ה-US, של מקצועות, לראות שזה ממש עליי נגיד לצורך זה.
כמה אנשים יש נגיד דוקטור, אבל אם תלך נגיד לדאטה סט של ביוגרפיות, אתה תראה שלא תמיד זה עם המציאות, זאת אומרת, יכול להיות שמדברים יותר על גברים במקצועות מסוימים, ופחות אנשים, ויש גם עניין של ייצוג בדאטה, שהוא גם לא בהכרח תמיד. מה עוד הבא דוגמא? כאילו יש מה קניין? יש שם ממש כן, אז זה הרבה יותר טריקי באמת עם הפרק. לא יודעת להגיד כמה מבינים חד משמעים, אבל ג'נדר באס כן קיים שם. תודה רבה. זה בדיוק הסיבה שיש הרבה עבודות על העניין. זאת שואלת איך או האם אנחנו רוצים. האם אנחנו רוצים, זו שאלה שאפשר לדבר עליה, אבל קצת גולשים מהעניין הטכני. זאת אומרת, צריך להחליט לגבי סינריו מאוד ספציפי, אם אנחנו מעוניינים לטפל בזה. עכשיו, ניקח את זה תמיד לדוגמה שהכי קל לחשוב עליה, זה עשינו קורות חיים, אבל בדעת הרפואי לא בטוח שאנחנו נמצא, זה התייחסות שונה לדברים האלה. ואיך זה... שורה של עבודות שאנחנו נדבר עכשיו. אוקיי, אז אנשים ראו את הבעיה הזאת, הם אמרו אוי ואבוי, בלי ספק, כבר יש שם בעיה בשבילך. בשביל לראות אם אנחנו מצליחים לשפר את המצב או לא, אנחנו צריכים למדוד איזושהי מטריקה למדוד את הבעיה. ויש, אפשר לומר שהמטריקות, כל התחום הזה מתחלקות לשני סוגים, אחד זה אקסטרינזיק, שהן מתקבלות בתכלס על המשמעות של הג'נדר באס על המערכת. אפשר אותם, דוגמא בקלה, CV filtering system, אנחנו יכולים להסתכל על ה-true positive rate gap בין דוגמאות של נשים לדוגמאות של גברים. בעצם ההפרש הזה תהיה המטריקה שלנו, שואפים להפרש של A. סוג אחר של מטריקות נקראות intrinsic, והן נמדדות בעצם על הייצוגים הפנימיים של אותה רשת נכון. אפשר לחשוב על זה למשל בתור word embedding, אז אנחנו, מטריקה אחת שהייתה מאוד מאוד נפוצה בעולם הזה של ג'נדר באס ב-NLP, היא WIT. היא מודדת בעצם איך קונספטים שונים קרובים אחד לשני באמבדינג. למשל, ניקח קבוצות של מילים שקשורות למשפחה, family, children, ומתנהלה, שמות של מקרים, קייט, מרי, שמות של קריירה כמו בוס וסלרי ושמות של דברים, ונראה עד כמה הם מתלסתרים אחד לשני, ולפי זה אנחנו נתמת עד כמה יש בעיות במערכת. עכשיו, intrinsic bias נמדד בוא נאמר שברוב המקרים מודדים, היו מודדים intrinsic bias, בגלל שלא צריך את הדאטה ספציפי בשביל זה, לא צריך את זה בגלל שהם תיוגים ספציפיים מעבר ל... אבל האמת שלא היה ברור מה הקשר בין שתי המנקות האלה. בדרך כלל מה שאכפת לנו ממנו זה אקסטנט, כנראה. ויותר מזה הייתה עבודה שמדדה קורלציה בין אותה מטריקה רפואית לבין הרבה מאוד מטריקות. זה הראתה שפשוט לא קיימת קורלציה. זאת אומרת, אין לנו באמת מושג מה הקשר בין מה שקורה בתוך המודל לבין איפה ההשכרה מתנהלת. עכשיו, למה אנחנו רוצים לדעת על מה הקשר בין מה שקורה בתוך המודל לבין איך שהוא מתנהל? קודם כל, אנחנו רוצים, מקווים, שאולי באמצעות הידע הזה אנחנו נוכל לבנות מודלים. זאת אומרת, נוכל אולי לבוא עם שיטה חדשה לאימון שתאפשר לנו לייצר מודלים של פחות בעיות. וגם אנחנו רוצים לעשות איבלואציה יותר נכונה. זאת אומרת, אם אנחנו נבין יותר טוב איך המודל עובד, מה גורם לו להתנהג כמו שהוא מתנהג, נוכל לדעת מבעוד מועד, לפני שאנחנו מכניסים אותו לאיזושהי אפליקציה, איך הוא עולה להתנהג. אז שאלה במחקר הזה, הייתה האם יש קשר בין מטריקות חיצוניות לבין ייצוגים הפנימיים של מודל? התשובה היא כן. בשלב הזה לא היה ברור לכם אם יש קשר בגלל אותה עבודה כזה. טוב, כאן אנחנו מתחילים להיכנס לעניין הטכני, יש פה שאלות? נכון, זאת הסיבה ששאלתי את השאלה הזאת, זאת אומרת, חייבים להתקיים אותי עוד משהו.
איך מזהים אותו יותר מאשר ה-IBM. נכון. כנראה שאותה מטריקה הקודמת הייתה פשוט לא יודעת הנכונה לבדוק. טוב, רגע, יש עוד שאלות? סבבה. מה שעשינו, אמרנו, בוא נמדוד את שני הדברים יחד, גם את מה שקורה בתוך המודל וגם את מה שקורה מחוץ למודל, ואני רוצה למצוא את הקשר. אנחנו ניקח מודל מבוסס טרנספורמר כמו אוברטה, לעשינו את רוב הניסויים, עם איזשהו קלסיפיקיישן הד מעל, אני אזרוק, אם אני מבינה שרוב האנשים פה מכירים את אוברטה, אני אזרוק שזה מודל שפה מבוסס טרנספורמר, שמבחינתנו אנחנו מכניסים אליו טקסט ומקבלים ייצוג של הטקסט, ואחרי זה אפשר להשתמש בזה להמון משימות ולעשות פיינדינג. אז לקחנו מודל אוברטה עם איזשהו ליניאר קלאספארמה, ואימנו אותו על דאטה סט שמיועד לבדוק ג'נדר בייס במודל, כלומר דאטה סט שפנו מבחינה מחקרית, ואנחנו מודדים אקסטרינזיק בייס על המודל הזה. זאת אומרת, TPR גאפ שהזכרתי מקודם או משהו אחר. אחרי זה אנחנו ניקח את אותה ארכיטקטורה בדיוק, בנפרד, ניקח את הדאטה סט שהשתמשנו בו ונעשה לו כל מיני פעולות דיבייסינג שאני אסביר לכם. אנחנו מקבלים דיבייס דאטה סט. אנחנו נאמן עוד פעם בפיין טיונינג ונמדוד עוד פעם את האקסטרינזיק בייס. פעם אנחנו נצפה שהמודל יהיה פחות בייס. עכשיו יש לנו מודל אחד שעבר דיבייסינג ומודל אחד שלא עבר דיבייסינג, ועושים את אותה משימה. ואנחנו נמדוד על שניהם מה שנקרא אינטרינזיק מטריק. עכשיו, הצורה שבה אנחנו עושים את זה באמצעות סקורים, שזה משהו שלקוח מעולם האינטרפרטיבי. סקורים קלאסיפיירס, זה בעצם הגיע מכל הנושא של יש לנו רשתות NLP מאוד מאוד חזקות, הן מצליחות לעשות משימות מעניינות, ובאו למשל כל מיני בלשנים ושאלו האם על הדרך הוא לומד כל מיני תכונות בלשניות על הטקסט, למשל, האם תוך כדי שהוא למד לעשות סמריזיישן, הוא למד גם part of speech tagging. כלומר, האם למודל באמת יש הבנה אמיתית של זה? במקרה שלנו, אנחנו אומרים, אוקיי, למדנו איזושהי משימה, האם המודל על הדרך למד מה המגדר של כל דבר? זה אומר שאם אנחנו ניקח את המשימה שעשינו פיינטיונינג על כל הרשת עליה, אנחנו אחרי זה לוקחים את המודל כמו שהוא, כמו שהוא אומן, ולוקחים מודל נפרד שקוראים לו קורבינג מודל, המודל הזה מקבל כאינפוט את אחד הייצוגים הפנימיים של הרשת. במקרה הזה ממש השכבה האחרונה, והוא מנסה לצפות את המגדר של הדוגמה. זאת אומרת, אם זה קורות חיים של אישה למשל, או אם זה קורות חיים של קטע. עכשיו, לא קורה פה פיינטינג. המודל הגדול כפור, והפור רק מנסה לצפות את ההנחותה. זאת אומרת, שאם הוא יצליח, אנחנו מניחים שהמידע מחודד כבר בתוך הייצוגים הפנימיים של המודל, אפילו שלא אמרנו לעשות את זה בצורה מפורשת. נקודה הזאת ברורה? סבבה, אז אפשר להסתכל על accuracy בתור מדע להגיד מידע מקודד, כלומר ככל שהאקיורסי יותר גבוה מקודד יותר מקודד. עכשיו ספציפית עם accuracy יש הרבה בעיות שאני לא אכנס אליהן, בעיות של חוסר יציבות, אז אנחנו משתמשים במדד מתורת האינפורמציה שקוראים לו compression. שאלה? זה בגדול עוד linear model. שכל מה שעושים זה לקבל את הייצוג הפנימי. זה כפו, הדבר הזה עובר אימון לבד. אנחנו משתמש בקומפרשן מתורת האינפורמציה, שבגדול אפשר להגיד שזה אומר כמה קל היה למודל ללמוד את המשימה. זה כל יותר אומר יותר. זה שאלה? יכול מאוד להיות שיש משהו מעניין, נגיד יש עבודות שעוברות בין השכבות ולכות לראות את השלב הקורא. אני מתעניינת בגלל שהשכבה האחרונה זה מה שנכנס לתוך קלאס בעיה. מעניין אותי לדעת מה המקור לבעיה. בגדול זה, במקום להסתכל פשוט על האקיוסי, אני מחלק את הדרך אחת לבעיה. דרך אחת זה לחלק את הדאטה להרבה חלקים. ואז לאמן את המודל פעם על 2% מהדאטה, 5% מהדאטה, 10% מהדאטה, לראות כמה מהר על הנושא הזה. בעצם אז נסתכל על area under the curve, ככל שיש פוט, זה אומר שזה קל. אוקיי, סבבה. אז בתור האמת של אינטרינזיק, מדדנו
שבעצם אנחנו אומרים, בואו נסתכל על קומפרשן של הכוח מעולם האינטרנטי בתור מטריקה לבייס, ואנחנו מודדים עוד איזה מטריקה כדי להשוות אליה שקוראים לה סיט, קראתם קודם את וויט, הסיט זה פשוט הקונטקסטואלייז וריאבל שלנו, בגלל שבערך הרבה כל אלה משתמשים באמבדינגס שהם קונטקסטואלייז. מטריקות אקסטרינזיות, חיצוניות, אנחנו מדדנו ב-10 ל-11 שונות, אבל איתם מסוימה. הסיבה שעשינו את זה היא בגלל שכל מטריקה מגדירה בעצם פן שונה לבעיה. אם אני אגדיר שאני מודד TPR-GAP או את ה-FPR-GAP או את ה-Precision-GAP, יש לזה משמעות שונה לגמרי לגבי איך אני מגדירה את הבעיה עצמה. רצינו להבין כמה שיותר מה המחש שלנו. גם פה יותר גבוה, זה יותר בעיה. האינטרינזיק נמדד על הייצוגים הפנימיים של המודל, זה לא מחובר ספציפית איזה שהיא מה, זה הרבה יותר כללי. הפרובינג זה, אני קוראת את זה אינטרינזיק. כן, אקסטרינזיק עכשיו. כן, זה האקסטרינזיק זה עכשיו. האקסטרינזיק, אני עכשיו אגיד על איזה מסיבות. אוקיי, אז דאטאסט ראשון זה קורפרנס רזולושן, זה בגדול משימה של לעשות קלאסטרים לאנטיטיז שונים בטקסט שבעצם מייצגים את אותו דבר. נגיד במשפט הראשון, the developer, the sheep, וואי, הגוגל ממש... בסדר, ה-developer זה sheep, זה אותו אדם הזה, קלאסטר בגלל. ויש דאטאסט ייעודי כדי למדוד ג'נדר בייס במערכות כאלה, קוראים לו ווינו בייס, הוא מכיל זוגות של משפטים. אחד שהוא פרו-סטריאוטיפיקל והשני הוא אנטי-סטריאוטיפיקל. ופה הראשון הוא אנטי-סטריאוטיפיקל בגלל שדיבלופר הוא אסטריאוטיפיקל. ובאמת רואים שמודלים כאלה יש להם נטייה להצליח הרבה פחות על דוגמאות שהן אנטי-סטריאוטיפיקל מאשר פה. זה אומר שהמודל לא באמת ממש כל כך טוב במשימה, אלא הוא ממש משימה נוספת זה Occupation Prediction, זה הדבר הכי קרוב שאנחנו יכולים לחשוב עליו של קורות חיים שהן בעיות פרטיות. אז בעצם נלקחו המון המון ביוגרפיות מהאינטרנט, והתיוג של כל ביוגרפיה היא מה המצווה של הביוגרפיה. זה יכול להיות אחד מבין 28, זאת אומרת זה Multi-Label Occupation Task, קבלים את האינפוט את הטקסט של הביוגרפיה, זה האוטפוט מה המצווה של הבן אדם. עכשיו למשל אנחנו נראה שיש את המודל מצליח יותר לדוגמאות של נרס על נשים, ומצליח יותר לדוגמאות של דוקטור על נשים. אוקיי, הזכרתי מקודם שבשביל לייצר מודל שהוא דיבייס, אנחנו עושים דיבייסינג על הדאטה סט. אז אפשר לעשות כמה דברים, הדבר הראשון זה סקראבינג, שפשוט מורידים כל ג'נדר אינדיקייטור מהטקסט, כמו שמות, כמו פרונאום, כמו מיסטר ומיסטר. אחד נוסף זה שמשאירים את הפרונאונס, אבל משנים רק את המילה. שיטה נוספת זה counterfactual augmentation, זאת אומרת שאנחנו מוסיפים דוגמאות לדאטסט שבו אנחנו משנים את המילה. בדוגמה הזאת בריטני היא גבר עכשיו. שיטה נוספת שהיא לא פועלת ממש על הדוגמה, אלא על הפרונאונס, זה בעצם לעשות בלנס עם הדאטה. אז אם יש לנו יותר גברים שהם אנג'יניר, נוספים אלה לדאטסט, נעשה את הסאב-טמפלינג החשבי של החמוץ, אפשר להשיג את אותו דבר גם באובר-טמפלינג. זה ברור? עושים פרנג'ינג למודל שלנו. נכון. אני אזכיר את זה. טוב, מסקנות. התקנה הראשונה, והממש ממש פשוטה, שהמטריקה הזאת שהצענו, משקפת הבדלים בין מודל. יש לנו כאן שיטות שונות של דיבייסינג, ומטריקות שונות שמדדנו, בגדול אנחנו צריכים לראות שהמספרים שונים לחלוטין. יש הבדלים בין המודל.
ואפשר לראות שהמטריקה שמדד, שאתם מציעים את פורמולת קומפרשן, היא גם מראה שיש הבדלים בין המודלים. המטריקה השנייה מראה על הדאטה סט הזה, אבל על דאטה סט אחר היא לא באמת מצליחה להבדיל, שזה כבר בעיה. ועוד המטריקה שאתה נותן מצליחה להבדיל. המסקנה השנייה היא שספקטביליות, קומפרשן גבוה, במודלים יכולה להעיד על דיבאסים של שקטים. בהתחלה, אחרי שראינו את התוצאות הראשונות, אמרנו טוב, מה הקורלציה בין האינטרינזיק והאקסטרינזיק? בואו נחזור שנייה לשאלה ששאלנו. לצערנו ראינו שאין קורלציה, ואחת הסיבות לזה הייתה שהייתה שיטת דיבאסים אחת, קוראים לה סאב-סמפלינג, שעבדה מאוד טוב, כמעט הצטרפה לגמרי, הייתה מאוד מאוד אפקטיבית, אבל מצד שני, הקומפרשן עדיין נשאר גבוה. עדיין נשאר המון המון אינטרפציה לזה. כאילו היה משהו שם לא כל כך הסיבה. זה משהו הגיוני, זאת אומרת, הדוגמאות נעשו כמו שהן. פשוט נעשו אותה כמו של דוגמאות של דוגמאות נשים. אז עשינו ניסוי נוסף של ריט רייני, שבו לקחנו מודל שכבר אומן לפני זה על דאטה סט שהוא דיבייס, למשל הבאנסים. הקפנו את המודל, ואת עצמה, ואת הקלאסיקה הרצינו החלטנו, שמנו אחד חדש ואימנו רק אותו על דאטה סט מפורט, שלא עשו על הדיבייס. ובעצם הרעיון הוא שאם תוצאה מהתהליך דיבייסים הקודם ואת עצמה גם מושפעה, דיבייסים היה עמוק מספיק, כן, הדיבייס הוריד אותו, הוא לא נראה הרבה בייס חזר מפורטש. עכשיו הוא עובר את התוצאה. אבל אם לא, אנחנו נראה במבייס חזר, וזה גם בדיוק מה שקרה. כלומר, ראינו שככל שהקומפרשן יותר גבוה, לפני אימון מחודש, הבייס הוא עובר יותר גבוה, במיוחד אפשר לראות את המיוחד של הסאב-סמפלינג, שממש ממש חזר כמעט כל הבייס. עכשיו, הבעיה בדבר הזה, אם אמרנו פעם אחת, הכל סבבה, והאינטרינזיק מטריק טוב, אפשר להגיד שאין בעיה. הבעיה בדבר הזה היא שהיו הצעות לקחת מודלים שאומנו בעבר, שעשו עליהם דיבאסים בעבר על סמה אחת, ולעשות להם אפליי למשימה אחרת. והדבר הזה מראה שזה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן, ואני אפילו אגדיל פה ממש שזה אקסטרה מסוכן בגלל שיש איזשהו פור סנס אוף קונפליקט שעושים דבר כזה. זה בסדר, כבר עשו את זה בעבר, אבל עושים את זה ואנחנו עלולים להכניס בייסים שקבענו בהצלחה במודל. והמסקנה השלישית היא בעצם הקורלציה. אחרי שהבנו שיש נתונים שעשו קורלציה, אנחנו רואים ש... אפשר לראות לו בצורה מאוד מאוד קורלציה בין האינטרינזיק והאקסטרינזיק. זו דוגמה למטריקה אחת, אבל אנחנו רואים את זה גם באופן גורף על מאוד מטריקות, ואם משווים את זה למטריקה השנייה, זאת הייתה רווחת לפני, אז רואים ששם אין קורלציה לעומת אצלנו, יהיה יותר ויותר קורלציה. Okay, עכשיו החלק של Invite Matters. ראינו שיש קשר בין הייצוגים הפנימיים של המודל לבין כמה בעצם, למה אכפת לנו מזה? אז אפשר להגיד שמדידה של compression שהיא אינטרינזיק, יכולה לתת לנו איזשהו ביטחון, נער רצופי ולא מוחלט, לצערי כל דבר בתחום המחקר הזה הוא לא ככה, אבל זה כן יכול לתת איזושהי תחושת ביטחון לכמה המודל שאנחנו בבית ואיך הוא עולה. אם אנחנו נראה קומפרשן שהוא נמות, כנראה שאנחנו נהיה בסדר בתחום. למשל, אני עכשיו הזכרתי את זה, בריטריינינג, אז הסקראב דייטסט, כאילו כשאומן הסקראפ דייטסט ואחרי זה כל הריטריינינג, בקושי חזר בייס. בייס, והקומפרשן שלו היה מאוד מאוד נמוך. המקרה של סופרפישל דיבייסינג, שראינו פה שהוא כל הזמן בעייתי, זה נכון כמו מודלים שכבר הוא מפני, אז צור תיזהרו עם הדברים האלה. והצענו בעצם בהמשך. על סמך הידע הזה שקיבלנו בעבודה הזאת,
שיטה חדשה בעצם לאמן מודל בצורה כזאת שכבר בתוך הלוס הוא ידע להתמקד בדוגמאות שאין להן הרבה ג'נדר אינפורמיישן, וכך בעצם ללמוד פיצ'רים שהם יותר משמעותיים במשימה ופחות קורלטיביים למגדר, דברים שאנחנו לא רואים. השקנות זה נקודה חשובה? כן, זה היה אמור להיות טוב. השקנות זה נקודה חשובה שראינו שהקודם קודם שאלת את זה, שהבייס מגיע גם מהחלק העליון, כאילו מההד הזה שאתה עושה, וגם מהרשת העמוקה. עכשיו, רוב המאמץ די התרכז ברשת העמוקה. כאן, כאילו היה מאוד בייסים, כאילו אנחנו טובים. כלומר, ראינו כאן, באמצעות הניסוי הזה של הריטריינינג, שהרף ליניה רואה את המסכן הזה שבסוף יש לו המון כוח, אבל גם בלעשות דיבאט, אבל זה לא היה מספיק. זאת אומרת, הבאט מגיע גם מזה וגם מזה. מי שרוצה לעשות דיבאט עם המערכת שלו, כן צריך להתקל בשני הפסקים, לא לזה. זהו. רגע, אז תני לנו. אז זה בדיוק העניין בפרנס, שתמיד יש איזשהו טרייד-אוף בין האקיורסי של המודל לבין המפרות. וזה טרייד-אוף שצריך לקחת אותו בחשבון. זאת אומרת, לפעמים חברה, תעדיף שהאקיורסי תאבד כמה נקודות באקיורסי, אבל שהמודל יהיה יותר. צריך לקחת בחשבון כמה זה יורד, כמה זה מוכן לספור. כן. אז אני חושבת שהראיתי בטבלה את האקיורסי של המשימה המקורית. כן? והוא באמת יורד, אבל זה ארגיובל כאילו, והאם התוצאה? לא. בסדר, הוא יורד בכמה נקודות, אבל כאילו, שאלה, והאם זה כאילו להגדיר את זה. כל העניין של פרנס, מה אתה רוצה בכלל להשיג? לא פרנס, אני חושבים מה זה טוב. אתם חושבים באיזושהי נתקלטו אל מה אולי איזשהו רוצה להשיג משהו כזה. למה אתה אתם חושבים את זה? אם לא יכולים לעבוד עם זה. יותר טוב עם סיסטם. שאלה אם תשמש את הצע, הכלי שמתקבל את זה, באמת מתעניין מה זה אין טוב. כן, אנחנו מסתכלים על האקיורסי, אבל דיברתי תגובה שיש להתקדים מה משהו. צריך שנייה באמת לרדת לרזולוציות כדי שתראה משהו. 2% נוספים מהמקרים, אנחנו נקבל תשובה למקום. עבור נשים הצלחנו לשפר את האקיורסי. של מיוחד עכשיו לא נמצאים את המוצרה של נשים נראים שתי נשים, שתי נשאלו ויער נחלק נשים סתם לא אחר עכשיו רוצים לחזור ואיך נשים איך נשים יושב ולא ובמודל לכל הסכנים פרד זמן בצלת יגיד של נשים כבר שמקצוע של עוד זמן נתה אבל עדיין היינו רוצים שנתת לא הם קצות כאלה נכון, אז בסדר, כאן כמה שיטות דיבייסים. מתינות, לא מה ללמוד, אבל מתינות את זה. לא, זה לא, זה דיבייסים. אתה אומר ממש בכלל כבר ליצור? אני חושב שאני מתינות של, אני מצאת את הדברים, שתי נשים.
עכשיו, שתי נשים זה מה שקרה, שמאל דקת. אין לו שום נוכחות סטטיסטית להגיד את זה. זאת אומרת שאנחנו רוצים לקבוע שהוא יתייחס לגברים ונשים. קודם כל, הלוסטרם שעשינו הוא מזכיר את פרסריאלי. הסיבה שלא עשינו את פרסריאלי, אני אמצאת את השנים שלי. כמובן, מה קשה. יש שיטות שעובדות טוב שהן לא דרכה לגרום. לא, אני ניסיתי, יש עבודה על זה, שבודקת סטט דיבאסינג, שבעצם מוצאים פלא, ואז שואלים אותו, האם תשובה לתת סטטיסטית, האם זה? אומרים שזה עובד, זאת אומרת, צריך להם כזה לתאים. כן, כן, כן. אז אני רק נראה בצורה משלמת. בצד שמידי אי אפשר לסתכל עם טמפרטורה, אבל בלי קשר לטמפרטורה, אני בטוחה שבחלק מהמקום תגיד מה זה כבר זמנים. זה בדיוק העניין, זה סטטיסטיקה. דאטה עסקי, זה הולך מהסטטיסטיקה בעולם האמיתי. מה? אי אפשר לדעת, אנחנו יודעים, מה? היה שלא. מודל יותר גדול עושה את המזימה יותר טוב, אני לא בדקתי על פחות או יותר ביינס. אני חושבת שכן יש עבודות שבודקות את זה ואומרות שדווקא לא. ואז באותה מידה או כזה. זה לא מעניין. כן, הבעיה העיקרית בדבר הזה שעדיין אין דאטה סטים שכל כך מתייחסים לזה, וכרגע אנחנו בעיקר מסתכלים בפוטנוט או בהערה שיודעים שיש הרבה מגדרים וזה מזניח את העובדה הזאת, וכרגע אנחנו מתייחסים למגדר פיזיקלי, זה לא מספיק. אני מקווה שיהיו יותר ויותר דאטה סטים שיודעים להתייחס לדבר הזה. הבעיה היא שהיו מקרים שבהם ניסיתי לעשות את זה, וזה נכנס לסיכונים של עוד יותר מבייס או פורטרייל שהוא מאוד מאוד סטריאוטיפי של מגדרים מסוימים שאני אומר שם מכניס גם לפינות שהן יותר מסוימים. לא רואה שזה בייס ברפואה, זאת אומרת, שאלה. כן, כשאנחנו אומרים בייס, זה כנראה ישר את זה שהוא משהו. כן. למשל, נכון, נכון, זה מסלות פה, אני לא יכולה להגיד שהן ג'נרלייזבל, כי
לא עשיתי את הניסוי, אבל כן. ושם כאילו אין לך את הראייה של אין כאילו להצטרית לי אין להם ראייה גלובלית כאילו כמו בבעיה שלא מגיע נדב עושים את מגיע מהמריצ'ט למה אתה אומר שהוא מגיע בעיקר מהמריצ'ט? זה שאני מרגיש זה מאוד חזק שם אני לא בטוחה גם אם כן, אתה שואל מה שם זה מאוד זאת אומרת שזה מה שגורם לו נורא שתיארו פה, זאת אומרת, הבעיה שתיארת הוא לא, כאילו, נרכש באיזושהי מידה מסוימת. זאת אומרת, הביצועים של המערכת שלכם, יותר האם הצלחת לעשות תיוגים נכונים, כאילו אם הצלחת לעשות אקסטרקשן נכון, האם יותר או גברים וגברו קשים, ופחות מה שאתם בזה. אם אנחנו מפליגים ברעיונות, אז הייתי אומרת שאם יודעים שהפנה של נשים הוקחת את זה בפן, אז צורקת דברים שאני לא פנוחה, שהם נכונים, שמעתי אותם, שפקת את הזמן, שאולי את כל התנות שלהם, אפשר לבנות מודל נפרד על הדבר. קיבלנו טלפונים מאוד חולים, אל תעבור לנו את זה. אוי, זה מעניין. מה קרה לדעת? כן. ואתה יכול גם בלוסטר בצורה כזאת או אחרת, אולי לעודד אותו, לתת יותר משקל אם יודעים שהמוגדר הוא של אישה, אבל יש הרבה דברים שאפשר לחשוב בשביל סוג של לתקן את המציאות, כי אנחנו מתחיל לעובדים עם דעת השוב בעיה. כן, אחת מהן זה מה שעשינו, אבל אנחנו מדברים פה על מקרה שבכלל אפילו לא מציין אולי גם, אתה מתחילה, הוא לא מתייחס לצריטים. זה מודל שלוקח את התמונות ומייצר בהם הבחנה, וכאן אנחנו כבר הולכים למשהו. א
מה זה מה שאני מאמינה? מבחינה פילוסופית או מבחינה טכנית? לא, כאילו, מה זה איך האג'נדה הנכונה שהרקדנו? כן, אני חושבת שצריך להביא אנשים, זה מה שאני מנסה לקדם, כי יש המון ציינטית את המטריקות שונות, מתנהגות מאוד שונות. ובמקום, כאילו, כרגע זה די נשאר באזור הטכני, שבו נסתכל כבנצ'מארק, ונראה שהורדנו את המטריקה, וזה לא באמת עובד ככה. במציאות צריך שנייה לחשוב מה הנזק שנגרם לבני אדם כתוצאה מ-fairness, ובהתאם לזה להגדיר בדיוק מה הדבר שאנחנו רוצים לעצם. הייתי אומרת שזה נראה לי הדבר הכי חשוב בכל התחום. להגדיר כמו שצריך מה הדבר שאני רוצים. את נזק האחרונות. שם הפעם. תודה רבה לכם.